ערב טוב לכם. המערכה השנייה של הדרמה המותחת בין מכבי חיפה לבין אולימפיאקוס, כאן באצטדיון הזה בפיראוס. חזיזה ושרי ליד הכדור החופשי של מכבי חיפה. שרי מסובב את זה וכובש! יופי של שער של ג'רון שרי. איזו בעיטה נהדרת! ותשמעו ברקע את האוהדים של מכבי חיפה משתיקים לגמרי את אלה של אולימפיאקוס, וכמו שהיוונים בסמי עופר, כך גם מכבי חיפה כאן בפיראוס משיגה שער יתרון מוקדם, ועוד איזה שער. ועכשיו פיירו, תראה כמה הוא חזק, והוא משתף פעולה ומוחמד בועט לעבר השער ישר על הידיים של וצליק. הכדור הולך פנימה, לא, יש שם נגיעת יד, אין שער. השריקה היא נגד בוחלקיס, שנגע בכדור בידו לטענת השופט, שכבר יוצא שם עם הכרטיס הצהוב. דתי אשי בטח, יד שמאל מסדרת לו את הכדור, ממש מסדרת לו את הכדור. הכדור מהגוף אל היד, אבל מהיד זה יורד לו למצב של פעיטה. השופט ראה את זה, בינתיים ארוחות. כן, כרטיס אדום לעבר אחד מאנשי אולימפיאקוס, לא רגוע שם. חלקיס מוותר על ניסיון הביתה, אבל מי שלוקח את הביתה בסופו של דבר הוא מסורס, ולא פוגע. הנה עוד הזדמנות, עוד הזדמנות, והשוער עוצר. יואו, כמה דין דוד קרוב ל-2-0 על השנייה האחרונה של תוספת הזמן. לוי, שרי, חזיזה, ו-2-0! פיירו! איזה התקפה נהדרת! פיירו עושה את זה ומקפיץ את מכבי חיפה ל-2-0! ו-3-1 בסיכום שני המשחקים! חזיזה עם הבישול, פיירו עם השער, 2-0! ושוב שרי, מריץ את האיש מצד שמאל, ו-3-0! 3-0! Welcome, פיירו! ברוך הבא, פיירו! השער הזה, אני מסתכן עכשיו, אבל אני אומר שהשער הזה שולח את מכבי חיפה לסיבוב הבא. 3-0 ענק. והנה שרי ופיירו. יכול לפעות? יכול לכבוש! הפעם זה לא נכנס. כל איבוד כדור כזה יכול לעלות לאולימפיאקוס, מאוד שער, אצילי רוצה את הכדור, וזה שער של אבו פאני! 4-0! אבו פאני רושם את שמו על החגיגה הגדולה של מכבי חיפה. אז זהו זה, זאת התוצאה, היינו כחולמים, 4-0 למכבי חיפה, שרים הראשון, צמד של פיירו תוך 4 דקות, ואבו פאני קם מהספסל כדי להשאיר את חותמו על פיראוס. יום גדול לכדורגל הישראלי, יום ענק למכבי חיפה.